טוב, אז היום אני ואלון הולכים להכין לכם מקרונה בלסלסה, שזה למעשה פסטה טריפוליטאית, חריפה למי שאוהב. נתחיל מקצת שמן. יש לנו היום פסטה ברילה, יש לנו רוטב לפסטה ברילה, ונתחיל עם קצת בצל, שום ופלפל חריף בתוך השמן זית החם. טוב, ואחרי שהבצל יתרכך לנו עם השום והפלפל חריף, נוסיף קצת פלפל שומה, כי אמרנו הטריפוליטאים אוהבים חריף, ונוסיף קצת צ'ילי גרוס בשביל שיעקוץ את הסובבים, ונוסיף קצת אורגנו טרי שחתכנו מהעדנית, נוסיף קצת אורגנו יבש לטיבול שייתן לנו טעם טוב. ועכשיו אחרי הכל יש לנו רוטב ארביאטה עם פלפל חריף, ניתן עד כמה הוא חריף. טעים, כן, חריף, נחמד. נשפוך את הרוטב שלנו פה, נוסיף עוד קופסה קטנה של רצף עגבניות, שיהיה לנו סמיך. עכשיו נוסיף קצת מלח. את הפסטה הזאת, בשונה מרוב הפסטות, אנחנו מבשלים את הפסטה בתוך הרוטב שלה. קצת פלפל 4 עונות גרוס, אם כבר חריף אז עד הסוף, וקצת סוכר, בערך חצי כפית, כף, לא משנה, בערך. נוריד את החמיצות של העגבניות. ברגע שזה רותח אנחנו נוסיף קצת מים רותחים. ונוסיף את הפסטה שלנו. כמו שאמרנו, פסטה ברילה. עדיף פסטה קצרה עם חורים שיכולים לקלוט את הרוטב. 1, 2 ושעה. כל זה הולך לסיר. ועכשיו אחרי רתיחה ניתן לו להתבשל, מדי פעם נערבב, ויש לנו בצ'יק צ'אק פסטה נהדרת. טוב, אז עברו להם 20 דקות, הפסטה התבשלה, ועכשיו למי שרעב אפשר לעשות מנה יפה. וואלה,